מדינת ישראל כרשות בפני עצמה, כמדינה יהודית, לא באמת מעניין אותה הביטחון של היהודים עצמם. מדינת ישראל הוקמה, המטרה שלה הייתה לתת ביטחון ליהודים. היא נכשלה בזה. היא נכשלה כישלון חרוץ מאז שהוקמה מדינת ישראל. היא במלחמות אין סוף. אלפי יהודים נהרגו, צעירים, מבוגרים, גברים, נשים, אזרחים, חיילים, באלפים. ועוד יותר אלפים נפצעו. היא במלחמות שנעשות יותר ויותר מסוכנות לתושבים עצמם. מלחמות בתוך הערים. מלחמות שכוללות אזרחים. אבל מדינת ישראל אף פעם לא בחנה את הרעיון הראשוני שלה. האם מדינת ישראל היא נותנת ביטחון ליהודים? האם היא הצליחה? היא אף פעם לא בוחנת את זה. אף פעם לא בחנה את זה. היא ממשיכה בדיוק באותו עיקרון של מדינה יהודית, בלי שום קשר אם היא הצליחה לתת ביטחון ליהודים, אם הרעיון הראשוני שלה היה נכון אי פעם, היא אף פעם לא מסוגלת לשנות את הרעיון. אם באמת היה אכפת לה מהתושבים עצמם, מהיהודים, היא הייתה בוחנת. היא הייתה בוחנת אם היא מצליחה לעשות את מה שהיא התכוונה לעשות. אבל מכיוון שהיא לא מתכוונת לתת באמת ביטחון ליהודים, היא לא בוחנת את זה. לכן אני מציע להקים ממשלה משותפת לפלסטינאים ולישראלים ביחד. לתושבים עצמם, ממשלה שתוקם על ידי התושבים עצמם, שיהיה אכפת לה מהתושבים עצמם, שיהיה אכפת לה שהם יהיו בשלום, שהם יחיו בביטחון, בלי שום קשר לנוסחאות שאף פעם לא הצליחו להוכיח את עצמן. ממשלה שתהיה משותפת לפלסטינאים ולישראלים ביחד, על בסיס דמוקרטי, חילוני. כן, אפשר לעשות ממשלה על בסיס חילוני. ואם אתם לא מאמינים בזה, בואו ננסה. על בסיס חילוני, על בסיס של חוקה משותפת, שתכבד את היהודים ואת הפלסטינאים, ישראלים ופלסטינאים ביחד, לעשות סוף סוף שלום, ולתת ביטחון גם לפלסטינאים וגם לישראלים. תודה.